אני מחזיק בידי כרגע את אחד הממצאים הנדירים והייחודיים ביותר שנחשפו בירושלים ויתכן אף שבארץ ישראל כולה. מדובר בנר עשוי ברונזה שנחשף מליבתו של מבנה שנבנה על גבי דרך עולי הרגל בירושלים. כשחפרנו את יסודות המבנה במטרה לתארך אותו, הופתענו מאוד מאוד כשנחשף הנר הזה בשלמותו חבוי בתוך המבנה, כאשר הוא מוטמן שם במכוון בנקודה בה לא ניתן לראות אותו וכמובן שאי אפשר לעשות בו שימוש. מתוך כך הבנו שהנר הזה הונח שם במכוון כסוג של מנחת יסוד, כדי להגן וכדי להפיץ מזל לישבה ולמבנה, ומן הצד השני כדי להטיל פחד ומורה על אלו שיתכן ויבואו כדי לפגוע במבנה ובישביו. הנר המדובר הוא בעצם חצי נר, חצי נר שהוכן כך במכוון. מתיחים ברונזה לתוך תבנית בצורת חצי פרצוף בעצם, וכאשר הברונזה מתקשר מקבלים פנים בדמות פרצוף גרוטסקי ומחייך. רואים פה בעצם סנטר, פיית הנר, עשויה בצורת חצי שער. אנחנו רואים את הזקן, פה יש לנו את החור שאליו שפכו את השמן, ופה יש לנו את החור שממנו יצאה הפתילה. אנחנו רואים את האף, אנחנו רואים את העיניים הבולטות ואת אחת הקרניים שיצא מתוך מצחו של הנר, של אותו פרצוף גרוטסקי, ואנחנו רואים את ידית הנר שהיא משוחה לאחור והיא בצורת עלה של הקמפוס. הנר נחשף בדרך עולי הרגל שהולכת ומכפרת על ידי רשות העתיקות בשיתוף עמותת אל עיר דוד אלעד בתחומי הגן הלאומי סובב חומות ירושלים. הדרך הזו בעצם זו דרך ששימשה ונסללה בשלהי ימי הבית השני, וחיברה בעצם בין שערי העיר הדרומיים אל הר הבית, אל המקדש עצמו ואל חלקיה של העיר העליונה. הממצא הזה הוא מאוד נדיר. בירושלים עצמה כרגע זהו הממצא היחידי מסוגו שנחשף, ייתכן אף בארץ כולה. כנראה שלא במקרה הוטמן הנר הזה במכוון כמנחת יסוד ביסודותיו של המבנה, מכיוון שהמבנה שמר על אחד ממקורות המים המרכזיים של העיר בתקופה זו. אני מחזיק בידי עכשיו את חצי הנר שנמצא במערך החפירה, ואני ממש ממש סקרן לדעת אם במשך החפירה נוכל למצוא את החצי השני שחסר לנו כרגע. The city of David, where it all began.